שני, מחיאות הכפיים שלכם. קבלו לכאן את בלקאוט והברינקס. בלקאוט והברינקס. כבוד, אתם גדולים. אי אפשר לקפוץ לאנשים, אחי, ולקנות את הלב שלהם. אתה מבין? אי אפשר לקפוץ, אחי, ולקנות את הלב שלהם, אחי. זה בשלבים, אחי. כדי לקנות את הלב שלהם, כדי לקנות אותם, צריך לקנות את האוזניים שלהם, אחי. אחרי שאתה קונה את האוזניים שלהם, עשית חצי מהדרך, אחי, כדי לקנות את הלב שלהם, אחי. אז בגלל זה, אחי, אנחנו צריכים השוטה, וכל המי בעצם זה אתה, והמהפכה, אחי, והשירים האמיתיים, ועוד שירים שעוד נכתוב, שיוולדו עוד שירים, אחי. אז אלה צריכים להיות, אחי, לדעתי, אחי, במחסנית כזאת. לא לתת אותם ככה בבום, כאילו עכשיו. אנחנו צריכים לקנות את האוזניים שלהם. עכשיו, איך קונים את האוזניים שלהם, אחי? זה מה שהם רוצים לשמוע, ואנחנו יודעים מה הם רוצים לשמוע, אנחנו יודעים עם איזה צלילים הם רוצים לרקוד, אחי. הלילה הוא צעיר, אחי, וזה יכבוש את כולם, ואז נצא אליהם, אחי, תמיד אחרי שקנינו את האוזניים שלהם, אחי, ואז נבוא אליהם ללב. יואו. טוב, אז את רוצה לקחת את הבעיה שלך ולהפוך אותה בעיה שלי. זה נחמד מאוד. יודעת מה? בואי נעשה את זה ככה. את צודקת, אני ילד, אני לא מגיע, וזהו, סבבה. עכשיו היא אומרת, אני כושי דפוק, יעני. היא התחילה לחפור לי מאתמול, התקשרה לה איזה 1,000,000 פעמים. רוצה שאני אבוא פופוליטיקה. ונתראיין שם לתוכנית, והנושא יהיה אפליה. חשבו להביא אותי כי אני אתיופי, כי אני שחור, וכי אני יוצר, אני ראפר. אז בהתחלה התקשרה והכל היה טוב ויפה, הסכמתי, נהניתי, נשמע מעניין והכל טוב ויפה. עד ששעתיים לפני כן היא מתקשרת אליו, עושה לי, תשמע, לא יהיה כל כך מקום בפאנל, בשולחנות שם, בשולחן, אבל תוכל לשבת בקהל ונראיין אותך דרך הקהל. אז חשבתי לעצמי, מה, תפוקה? מה, את באמת חושבת שאני בא לירושלים לשבת בקהל לתפוקה? יושב שם בשולחן ויעשה קרקס לכל הלבנים האלה שחושבים שהם יודעים משהו שאני לא יודע. כלום לא השתנה, כמעט 30 במדינה, עכשיו אנחנו שמים זין. ועזרי יבוא מאין, ומאין יבוא עזרי, מביט בראי, מתעורר לעוד בוקר של יום שני, כותרת ראשית, ידיעות אחרונות, כיתות נפרדות שחורות לבנות, אך לא שווים, אך לא חיות, תסנו לנו לחיות בשוויון וצדק חברתי, לא נותנים לי להיות מי שאני רוצה להיות אמיתי.